אתם זוכרים שכמו שאמרתי לכם לפני יותר מחודש וחצי כשחטפו את הנערים אמרתי שלפי איך שאני ראיתי המלחמה כי הקדוש ברוך הוא לא ייתן שיהיה מצעד גאווה עוד הפעם בירושלים השתמשתי בפסוק כתוב ולא תוסיפי שם כתוב לא תוסיפי שם כי אז אסיר מקרבך על איזי גבתך ולא תוסיפי לגבה עוד בהר קודשי שבירושלים לא יהיה יותר, כנראה למה אני מדבר? אני חושב שהגיע הזמן שנעשה חשבון נפש נוראי אני רוצה לעשות חשבון נפש גדול עם כל ההיסטוריה חז"ל אמרו לנו ששלושה דברים הגויים שומרים מכל השלושים דברים שקיבלו על עצמם, שלושה דברים עדיין הם שומרים. הדבר האחרון היה שלא כותבים כתובה לסרבים. שניים כבר ביטלו קודם. זה היה כבוד התורה. עשו ביקורת המקרא כדי לערער את כל החשיבות של התנ"ך. אחר כך, היום הם אוכלים בשר, בני אדם, בגלל ה... היום יש דבר חמור מאוד בגלל איברים, השתלת איברים, מוכרים בכליות, מוכרים כל מיני איברים ואפילו חותכים בני אדם חיים בסין. הם היו חותכים איברים של האסירים. הדבר האחרון היה שלא כותבים כתובה לסרבים. היום שאובמה החליט גם על זה, אנחנו צריכים להבין שהגיע סוף ההיסטוריה. זה דור המבול. דור המבול היה עניין של עריות. גם כן אני חושב שכדאי לזכור עזה, שמשון נכשל בעזה. היה שם גם כן, שמשון, אמנם היה לו חשבונות שמיים, כל מיני דברים, אבל בכל זאת, בתנ"ך זה כתוב בצורה לא מכובדת. עזה. עכשיו כך. אני אתחיל לעשות חשבון, למה אני אומר את הדברים האלה? המילה והיה ביום הוא ייתקע בשופר גדול ובאו עובדים בארץ אשור הנדחים בארץ מצרים בשופר גדול, בשופר הגימטרי מלחמת גוג ומגוג המילה בשופר מלחמת גוג ומגוג אבל אם אני מוסיף עוד אחד הכולל אני מקבל מגדלי התאומים 589 זה מגדלי התאומים אבל יש לי בעיה חמורה מאוד הגימטר הזו זה החטא בעצמו זה החטא משכב זכר זה בדיוק יוצא 589 ולכן כשאמריקה התחילה להידרדר בא מהעונש של מגדלי התאומים ואז בליל הושענא רבה בתשס"ב הם התחילו את המלחמה עם האסלאם אבל אובמה הוא שותף, הוא לא... הוא כשהוא נהיה נשיא הלך ישר למצרים כדי להתפייס עם האסלאם, הוא מוסלמי. לכן אנחנו צריכים פה לעשות חשבון ככה. אז המלחמה התחילה בגלל לציון. חטפו את הבחורים בציון, הרגו אותם שם כנראה. עציון זה גימטרה במצעד הגאווה בדיוק. ולכן אני אמרתי, זה היה בו שתי דברים היה, המקום, שם המקום והשעה. אותו רגע שהשרים באו לבקר את הסוטים, שני שרים הלכו לבקר את הסוטים האלה, באותו רגע חטפו אותם ורצחו אותם. הם כפרה לעם ישראל כנראה, כי נראה שבזכותם קרה דברים גדולים. הרמז לדבר, השמות הפרטיים שלהם. מישהו שם לב לזה כבר. גלעד, יעקב, אייל. ויש, זה למשל, שלושת האותיות האלה יצאו את המילה גיי, רחמנא ליצלן. מי חטף אותם? החמאס. חמאס בגימטריה זה, עוד פעם, המואים. Okay. איראן וטורקיה הם עוזרים לחמאס. אני רוצה כאן לקרוא לכם מה שכתוב פה, מה בלעם אמר. פרשת בלק, שזה היה למעשה השבת שקשורה לצוק איתן, צוק איתן יוצא ככה.
יש לנו דבר מעניין, שמו לב לו פה, לבלק. בלק אומר כך, בלעם אומר כך, סליחה, לא בלעם, בלק בלעם אומר. בלעם אומר כך, הוא אומר, איתן מושביך ושים בסלע כניך. הוא מזכיר כאן גם איתן וגם סלע. צוק זה לשון משנאית. בתנ"ך אין את המילה צוק. המילה צוק זה רק נמצא במשנה. סלע יש בתנ"ך, אז יש לנו באותו פסוק גם איתן וגם סלע. אחר כך כתוב עוד מה כתוב, וציים מיד קיטים. אני רוצה לקרוא לכם את התרגום. ציים מיד קיטים, תשמעו טוב מה שכתוב פה. ואוניות יצאו עם כלי זין, ויצאו בהרבה אוכלוסים מלברניה ומארץ איטליה, והצטרפו בלגיונים שיצאו מקונסטנטין. אוניות יבואו דרך קונסטנטין, טורקיה. הם רוצים לשלוח עכשיו אונייה לעזה. זה התחיל למעשה עם המרמרה, שאז ניתק הקשר עם ישראל במרמרה כבר. עכשיו הם רוצים לשלוח עוד פעם אוניות. כתוב פה אוניות מקונסטנטין. עם צבא. איראן גם כן היא שותפת לחמאס. עכשיו, יש קטר בתמונה, אני עדיין לא יודע איפה היא נמצאת בתנ"ך. אבל בתנ"ך כתוב בתורגמה איראן, רוסיה נתנה להם את הקורא האטומי לאיראן, וטורקיה היא רוצה לעזור עכשיו לחמאס. אז יש לנו כאן את ציר הרשע, חמאס, טורקיה ואיראן. שותף לזה גם אובמה. עכשיו, מה שהוא רוצה, שביתת נשק להפסקת אש, אובמה גם כן מוזכר בגוג ומגוג. עכשיו, כל עוד שביעית יוצא אובמה, אם אתם זוכרים. זכור לכם איפה כתוב אובמה? בפרק ל"ח ביחזקאל. אני אקריא לכם אם כך עוד פעם את זה, איפה כתוב אובמה. תבינו את העניין הזה. תנ"ך חזקאל ל"ח כתוב ככה, וכדאי שנשים לב, לכן אני מאוד מוטרד, כי יש לנו שישית קולות, שביעית מלחמות. אני אגיד כמה דברים שאכפת לי מאוד בנושא הזה. אמנם קיבלנו מתנה מהקדוש ברוך הוא את כיפת ברזל. אם אני כותב כיפת הברזל, הגימטריה זה חמור שור. למה חמור שור? חמור זה תורה, שור זה רגמילות חסדים, הגמרא אומרת בבבא קמא, דף י"ז. זאת אומרת שבזכות זה, לכן החז"ל אומרים ככה, רוצה להינצל מחבלו של משיח, יעסוק בתורה וגמילות חסדים. וזה מאוד דומה לעניין שלנו. זה מציל אותנו, זאת אומרת, יש בעם ישראל תורה וגמילות חסדים. אפשר גם לציין אולי את שני הלוויות. ש...
שהיו, שיש לבחורים שבאו מאמריקה, שחייל בודד, בחיפה היה 20,000 מלווים, בירושלים היה 30,000 מלווים. זה מראה שעם ישראל יש לו את המושג של גמילות חסד. זה אולי בגלל זה. ואני רוצה, ופה בחזקאל אני כתוב כך. איזה פסוק? פרק למד חט. ויהי דבר השם אלי לאמור, בן אדם שים פניך אל גוג ארץ המגוג. גוג ומגוג גם צריכים לזכור שזה גימת רשיבים, כל העולם נגדנו, האום במיוחד עכשיו, האום וגם אובמה. אז כתוב ככה, שים פניך אל גוג ארץ המגוג, נשיא ראש משך ותוברל וינבא עליו. אז אם אני סופר כל עוד שביעית מהמילה נשיא, יש א', אז יש לי ככה, א', אחר כך בא בליבב, בית, א', אובמה יוצא. לא אובמה, אלא אובמה. כל עוד שביעית. מיד בפסוק פסוק בית. בן אדם שים פניך אל גוג ארץ המגוג, נשיא ראש משך ותובל וינבא עליו. ומה כתוב שם גם כן? כתוב גומר בכל אגפיה, פרס, כוש ופוט. פה אין מצרים. אמנם רושים שמצרים זה גם פוט, אבל זה לא בדיוק. זה מעניין שמצרים לא מופיע שם. מצרים עכשיו דווקא עוזרת לנו. היא מסוכסכת עם החמאס. זה חסד של הקדוש ברוך הוא. מה כתוב כאן? בית תורגמה. בית תורגמה זה טורקיה. יש כאן איראן ותורגמה. ושני המקומות האלה הם שטופים בחטא הזה. על טורקיה ידוע שזה נורא. עד כדי כך שאומרים בטורקיה אסור להתכופף ברחוב, עד כדי כך. לכן אני חושב שכאן הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות סדר בעולם, והגענו לסוף ההיסטוריה. ברגע שהביאו, החליטו פה לעשות את התועבות הגדולות האלה, הגענו לסוף הדרך. אני צעקתי את זה כל הזמן, אף אחד לא רצה לקבל את דבריי, אז מה אני יכול לעשות? אז בוא נראה מה שיוצא כאן. א', יכול להיות שזה יביא את המשיח. המבצע הזה יכול להיות שיביא את המשיח. למה? צוק איתן, אותיות וקץ אתוני. איתן זה אתון, אם אתה מוריד את היוד ומעביר אותו לסוף. אם אתה רוצה בגימטריה זה אתון, אבל אתון נמצא בכלל, איתן זה אתון, בלי היו זה אתון. אתון זה גימטריה ישמעאל, בלי וו, כמו שכתוב בתנ״ך, הרבה פעמים כתוב אתון בלי וו, שזה ישמעאל, גימטריה ישמעאל בדיוק, אז זאת אומרת וקץ ישמעאל. עכשיו השאלה שלנו היא כזאת, איפה אנחנו עומדים? למה? בבראשית כתוב על העית, שבא על הבגרים, כשאברהם אבינו חתך את השלוש הבהמות שזה אומות העולם, הבטחה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לנו את ארץ ישראל, ואברהם חתך את הפרים, אלים ועיזים. אומר רש"י שזה אומות העולם, הוא מביא רש"י את השמות של האומות, פרים ובא עית, ואברהם גירש אותו. אז אומר רש"י, שמה הכוונה? דוד המלך רצה לחלות את האומות, אמרו לו זה עוד לא הגיע הזמן, עד שהמשיח לא בא אתה לא יכול לחלות את העולם. אני אומר, כתוב פה עוד רמז מעניין. הסמל של אמריקה זה עית. הציפור של אמריקה זה עית, זה וולצ'ר, זה לא איגל. לפי עברית, אני לא יודע מה שאתם קוראים באנגלית, אבל בעברית זה וולצ'ר, זה לא איגל. השם של הציפור הזה... לא יודע איך אתם קוראים. בעברית זה איגל. אבל זה לא איגל. כי האיגל זה נשר. זה וולצ'ר. לפי, בעברית קוראים לזה עית. הנשר זה הציפור שכאן, הנוצות שלו קטנות. אני לא יודע למה קראתם לזה איגל, לציפור הזה. טוב, זה נוי, אלוהים המלך, זה לא שהכל נהיה גדולה. כתוב שהעית יורד על הבגרים ואברהם אבינו מגרש אותו, לא נותן לו, עוד לא הגיע הזמן. בזמן המשיח, העית
שים לב מה קורה עכשיו, אנחנו מסוכסכים עם ארצות הברית חזק, במיוחד עם קרי, כתוב שאם לא, אם תלכו עם בקרי והלכתם עם חמת קרי, שלחו לנו את קרי עוד הפעם עכשיו, יש לנו הסתכסכות, ובמה גם כן מתערב, השאלה מה יקרה עכשיו, אני לא יודע איפה אנחנו אוחזים, אם אנחנו נמשיך את המלחמה או שנעצור, אם זה נעצור, זאת אומרת זה עדיין ערב דוד. אם לא נעצור, זה כבר פירוש הדבר שאנחנו משתחררים פה מאמריקה, כי כתוב בפסוק, שאלו שלום ירושלים, ישליו אוהבייך. המילה ישליו זה גימטריה אמריקה. עכשיו השאלה מה זה, ישליו בעברית אמיתית, ישליו זה מלשון שלווה. בעברית מודרנית היום, ישליו זה אילוזיה. שאלה, אמריקה הייתה שלווה, היא הביאה לנו שלווה, נתנה לנו הרבה סיוע. כנראה עכשיו אולי זה הופך להיות אילוזיה. יש כמה דברים מעניינים. ישראל המציאה שני דברים. את כיפת ברזל ואת מעיל רוח. ידוע לכם מה זה מעיל רוח? הגנה של הטנקים. אותו טיל, כמו שתופס טילים באוויר, הטנק יורד טיל נגד הטיל. מפוצץ את הטיל שיורים בו. ועכשיו זה, במלחמה הזאת זה הצליח להוכיח את עצמו שזה פועל. כי זה מאוד, מאוד פנטסטי. טיל, אוטומטית, הטנק יורד טיל מול טיל שיורים עליו. מצליח לפוצץ אותו. מעיל רוח יצא בגימטריה שמיטה. אנחנו ערב שמיטה עכשיו, אני לא יודע אם יש לזה משמעות או לא. טוב, אני רציתי רק לומר שאני חושב שאנחנו נמצאים בסוף ההיסטוריה, ולצערי הרב, נזכור, החמאס בגימטריה הומואים, בגלל זה אנחנו נשים, גוש קטיף שהפסדנו זה לסביות, אנחנו עכשיו משלמים ביוקר על מה שהפסדנו את גוש קטיף. שעזבנו את, את, את רצועת עזה. בדיוק, בדיוק זה התחיל עם חטיפת הבחורים, עם המצד התועבה הגדול הזה. וכנראה הסוף של ההיסטוריה זה כעת. למה? אני חושב שבעיניי זה מעניין, שהגימטריה של אובמה, ברק חוסיין אובמה, זה יוצא סוף אמריקה עם הכולל. שני המילים, סוף אמריקה, יוצא ברק חוסיין אובמה. ברק חוסיין מה? ברק חוסיין אובמה זה 500. ברק השם שלו. ברק חוסיין אובמה זה 500. סוף אמריקה זה 498, ואתה מוסיף את הכולל של השניים האלה, אז יש לך בדיוק אותו מספר. והייתה חוזת עתידות, ונגה אחת, גויה, שטענה שהנשיא האחרון של ארצות הברית יהיה שחור. למה אני מאמין שזה הסוף של אמריקה? כי בנאום הניצחון שלו הוא דיבר שהוא יתיר את כל המוסר האחרון של האנושות. הוא הכניס לצבא את ההומואים והוא החליט שהוא ישפיע על כל העולם לקבל את אותם כבני אדם מן היישוב. זה עצוב מאוד, זה סוף של אמריקה. אני מנסה כעת להציל את אמריקה. אני אגיד לכם איך, אני רוצה לעשות תעמולה למשפחה, לקדושת המשפחה באמריקה. אנחנו התחלנו עם סטיקרים פה בארץ, אין לי את הסטיקר כאן, נגמר לי, חילקתי אותם כבר. עשינו ככה, בארץ התחלנו כך. משפחה תקינה גאוות האומה, ועל הרקע הזה איש, אישה ושישה ילדים. זה סרט, זאת אומרת שהמשפחה תקינה גאוות האומה. אנחנו רוצים לעשות סטיקרים כאלה, ובאמריקה התלהבו יותר מהסטיקר השני שפה בארץ אני לא יכול עוד להפיץ אותו. אני גאה שאני לא סוטה. הם רוצים את החולצות כבר, שאני אשלח להם חולצות ש... זאת, אנחנו חייבים לתקן את העולם עכשיו. זה נראה מאוד יומרני. אבל אני, יש לי תלמיד, יש לי קשר עם בני נוער של הבית דין שלנו.
אני מקווה שהם יעשו את יתחילו לעשות את העבודה הזאת. אני אתן להם כסף, יש לי כסף של גויים שאצלי. אני אתן להם כסף להתחיל לעבוד את זה עם זה. עם הספיקרים האלה בארצות הברית. אני רוצה לעשות תעמולה לא נגד, לא נגד זה, כי זה קשה מאוד להילחם נגד זה, להפוך. לדבר על קדושת המשפחה. כמה חשוב המשפחה. ממילא אני מקווה, יש לנו כלל ש... הרבה מן האור דוחה, טיפה מן האור דוחה הרבה מן החושך. זה רציתי לומר מה שאני חייב לומר את זה, ככה אני מרגיש, כי לצערי הרב צדקתי, לא שמעו לי אז, אמרתי מיד עם החטיפת הנערים שאנחנו עומדים לפני מצב קשה מאוד, הקדוש ברוך הוא לא ישתוק. אמרתי, הוא לא ייתן שהמצעד הגאווה יהיה בירושלים, זה כבר מדברים, זה ברור, הם דחו את זה כבר, זה לא שייך. הם צריכים לזה, שבוע הבא היה אמור להיות. ומה? המצעד התועבה אמור היה להיות בשבוע הבא. זה לא שייך עכשיו בכלל. טוב, בזה סיימנו את הדבר. אלעזר, אז זה רציתי לומר, כדי תשמעו מה שאמרתי, שיש סיכוי נוראי שמלחמת גוג ומגוג בפתח.